שיר, שיר קצת אפיוני, קצת אבנגרדי, שיר שלא הרבה אנשים מבינים, אבל אנחנו אוהבים אותו. השיר הבא נקרא גג. הרבה אנשים שואלים במה השיר הזה עוסק. הוא עוסק בשיר, הוא עוסק בתחושה שיש גג. שיר כאילו פנטהאוס. יש לי פנטהאוס ואני מה זה מרוצה. חבל לך על הזמן, זה מה זה כיף שיש לך את הפנטהאוס כאילו? חבל על הזמן. השיר הבא נקרא פנטהאוס. פנטהאוס. והוא שיר שבעצם עוסק במתח הבין בין אישי, כן, בין אנשים שיש להם פנטהאוס ואלה שאין להם פנטהאוס. ואנחנו מאוד אוהבים לעסוק בנושא הזה, שכשיש לך פנטהאוס אתה יכול לעשות על האש כאילו וואלה יש לי שיפודים שחבל לך על הזמן, לבין מצב שאין לי שיפודים וממש לא חבל לך על הזמן. שיר הבא נקרא גג.